פארו אינחי. עכשיו אנחנו הולכים ללמוד על פארו אינחי, שהוא רצה לעבור דרך ארץ ישראל, והמלך לא ירשה לו. זה הפארו שהיה בזמן מצרים? לא. במצרים לכולם קוראים פארו. לכל המלאכים שלהם קוראים פארו. אז מה זה נחי? מה זה נחי? בדיוק הפארו הזה... היה לו קביים? היה לו קביים, כנראה, יכול להיות. או כיסא גלגלים, אני לא יודע בדיוק מה. אבל למה זה קרה? כתוב במדרש. כן, כך כתוב במדרש. שמה? שמה? שהוא רצה לעלות על הכיסא של שלוי מהמלך. איך הוא הגיע ממצרים לשלוי מהמלך? כמו שהוא רצה לעבור דרך כאן, שעוד מעט נלמד, שהוא רצה לעבור דרך ארץ ישראל, להתקוטט עם הגויים בצד השני. אז לא הבנתי, הוא פלש לתוך הארון של שלוי מהמלך. מהמלך, כן. נו, ואיפה שלוי מהיה? כבר נפטר. אה, שלוי מהנפטר? כבר כבר, בטח. כבר היה ישיו, כבר מדברים על... נו. עד עכשיו הוא רצה לנסות לשבת על הכיסא של שלוי מהמלך. הוא רצה להגיש מה זה הכיסא של שלוי מה. והוא לא ידע איך להשתמש בזה, שלוי מהמלך ידע איך להשתמש. זה הכיסא מתוחכם? לא רק מתוחכם, כל החיות, כל הקרובים, הרויוס, מה שהיה שם. מה הרויוס? פחדו לבוא לשלוי מהמלך רק בגלל הראיות שלו, פחדו, אם היה דין תוירה, פחדו בגלל הראיות שלו לבד. תלמד, בעזרת השם עוד נלמד את זה בנפרד, כן, כן. היה שם הראיות ליד הכיסא שלו. ליד הכיסא שלו, כן. אני הייתי מפחד להיכנס לכזה מקום. נכון, נכון, והוא לא פחד, הוא חשב שהוא מלך, הוא גם יודע. חכמולוג. כן, הוא פארוי, הוא חשב שהוא פארוי, הוא יודע. נו. אז הראו לו, אז הראייה הראה לו בדיוק את הדרך. מה עושה לו? או נקע, או שבר לו, או אכל לו, אני לא יודע בדיוק איזה ברוך הוא עשה, אני לא יודע מה. אני רק יודע. שם איזה ביסטו ברגל. ממש ככה, ובגלל זה הוא נהיה נחי, כך כתוב במדרש, כן. נכון, הילד הביא את זה, אבל הוא, זה מדרש. המייסה. המייסה. כתוב במדרש, נכון.